מה אני אגיד לכם? באמת, אני קיבלתי עיתונים הביתה, כל העיתון צהוב, כל העיתון אפילו בכותרת הראשית. הייתי עמום, התקשרתי לעיתון, אמרתי, מה שלחתם לי רק ספורט? לא הבנתי, הכל ממש, הכל מכבי תל אביב. ואתם יודעים, גם אני הייתי בפריז, הייתי לפני, לא עכשיו, לפני שנה, והייתי שם באמת, באמת, ביורו דיסני. מישהו היה פה פעם ביורו דיסני? כן, חבר'ה, אז טוב. מי שעוד לא היה ביורו דיסני, ועוד לא היה פה בלונה פארק בתל אביב, אז קודם תלכו לפה, אחר כך לשם. אל תעשו הפוך. כי פה זה נראה כאילו המחסן. באמת, כאילו אמרו, יאללה, התקלקלו שם דברים, יאללה, שישחקו עם זה. אתה עולה ברכבת הרים בצרפת, אנשים צועקים מהחוויה, כי זה באמת חוויה, נכנסים למנהרות, עולים, יורדים, פה אתה עולה, לא יודע. אנשים צועקים מהנוף של חיריה, לא מהפחד. אתה עולה על מכוניות מתנגשות, בצרפת. רשום מכוניות מתנגשות, בצרפתית, מכוניות מתנגשות. אבל אנשים מבסוטים שאתה מתנגש בהם, כי יודעים שזה מכוניות מתנגשות, מרסי, כיף, פה מתעצבנים עליך, איך אתה נוהג? מה זה חנינות? זה מכוניות, מה זה? ראיתי פה מישהו לוקח פרטי. עכשיו, אתם יודעים, הייתי... תודה רבה. לא צריך הרבה, לא. זה בית מלון, בית מלון. מי לא גונב? ככה זה בבית. אשתי צועקת, תביא מגבת, אומר לה, איזה מלון. אבל תגידו את האמת או לא. תגידו את האמת או לא, נשים נורא אוהבות מגבות בבית מלון. למה, מה אכפת להם? זה מקופל ונקי, הן יודעות שהן לא צריכות לכבס את זה, מה אכפת להם? אפילו הילד עולה מהבריכה, קצת רטוב פה, יאללה, חדשה, הלו, עוד מגבת, מה אכפת לי? אבל אם זה היה בבית, הכל עם אותה מגבת, הכל, אבק, לחמים של שבת, שבע ילדים, תיכנס, עוד לא מלוכלך, תיכנס, אין, תיכנס. עכשיו, כשאני מסתכל על בתי מלון, באמת, איך הם עובדים על אנשים בעיניים? אתם פותחים עיתון, אתם רואים כמה לסוף שבוע, נגיד רשום 300 שקל, אתה אומר, יופי, ואז בקטן הם רושים לאדם בחדר זוגי. ואני אומר, למה? תרשמו כמה זה זוג, אני אחלק, אני יודע לחלק. עכשיו, אתה נכנס לחדר בבית מלון, אף פעם לא הבנתי מה ההתלהבות. מה יש בחדר בבית מלון שאין בבית? מה, מיטה וטלוויזיה כמו בבית, נכון? חוץ מזה שהמיטה חצויה, והלוואי והייתה חצויה גם בבית, על... היית רב עם האישה, בכלל, נשים, תדעו לכם, אפרופו שינה עם נשים לפני החתונה, מה זה מתות? אשתי לפני החתונה באה למיטה, בייבי דול. תחתונים יפות, הכל. שנה אחרי החתונה עם הטרנינג שלך, יאללה, לא חתונה, כלום, מה זה? מסתובבים, נשבע לכם, מסתובבים כמו שני כדורגלנים בבית. כל הזמן היא שמה בגדים שלי. לפעמים אני נכנס לחדר, אני חושב שאני כבר ישן. מה זה? כל הזמן בגדים שלי. אבל באמת, באמת, אפרופו בבית מלון, תמיד בחדר גם יש ספה אחת, אף פעם לא הבנתי למה הספה. כאילו כל האורחים באים, בבקשה, יש מקום. ויש את המיני בר, שאתה מת לאכול משהו, אבל טורטית 700 שקל. כל היום אתה עומד מול זה, ניקח, לא ניקח. עכשיו, איך שנכנסים לחדר, מתחיל הקטע עם האורות. מה מדליק את מה? זה מדליק את זה? לא, זה מדליק שמה. שלושה ימים הבית מלון, יומיים רק מריבות. איפה המפתח אצלך? לא, את לקחת אותו? לא, לא. עכשיו שימו לב! שימו לב! יש לי אלרגיה. שימו לב, ישראלים גם אם הם הולכים לישון ב-4 בבוקר, אין דבר כזה לפסס ארוחת בוקר, אין. קמים ככה עיניים, ככה, בוקר טוב, ולא מפספסים אף מחלק. שימי זה, ועוגה, וביצה, והכל, פירות יבשים. עכשיו, אם הם רואים מישהו שלקח משהו שהם לא ראו, וואו, מאיפה לקחת את זה? מאיפה? תודה רבה לכם, שבת שלום.